אז מה קורה חברים? כאן טופ טווינס בסרטון חדש, ובסרטון של היום אנחנו בעוד פרק של הסדרה ברולנד. אז בפרק של היום אנחנו נראה לכם מה שינינו כאן, כי לא עלינו פרק יחסית הרבה זמן. אז שינינו כאן יחסית הרבה דברים. יש לנו כאן, אני חושב שאתם כבר מכירים את כל זה, את הביקון, נראה לי אתם לא מכירים, אז הוספנו גם ביקון, תכף אני אראה לכם איפה הוא. יש לנו כאן את החווה, אתם מכירים אותה. כאן עשינו ירידה לאזור וליג'רים שלנו, ששיפרנו אותו ממש ממש ממש. אמנם רוב הוויליג'רים שלנו, כן, ואנחנו די הצלנו את כולם, עשינו להם את הקטע הזה. אז אנחנו בעצם זה, ורוב הוויליג'רים שלנו מתו, כך שזה יחסית בעיה. כאן יש לנו את הוויליג'רים של הגולדן קרות, שאנחנו פשוט באים, מחליפים. ואם אתם שואלים למה יש להם זה, זה כי כל הזמן הם היו מתים איכשהו, אז החלטנו שפשוט נשים להם איירון זה, כדי ש... לא יודע. כאן יש לנו את כל האמרלד, ועכשיו אתם בטח שואלים, טופ טווינס, איך יש לכם כזה הרבה אמרלד? אז אני אראה לכם את זה עכשיו דקה, תכף אחרי שאני אסיים את הסיור. אז כאן אתם בטח מכירים הכל, כאן יש לנו ירידה סודית שתובל אותנו לכאן, אני לא בטוח שאתם מכירים את זה, אבל יש לנו כאן את זה, זה מוביל לאזור של הוויליג'רס, שזה כזה... כאן זה הבסיס התת-קרקעי שלנו, בואו נוכל לקומר. כאן יש לנו את האזור למיינינג, שמכאן אנחנו פשוט באים, תראו, הביקון כאן בעצם, הביקון כאן, ואנחנו פשוט, בגלל שיש לנו efficiency 5 ו-haste 2, אז אנחנו חוצבים מהר, ומוצאים ככה מלא מלא דיימונדס ולאפיז ורדסטון. כל זה. אז זה ככה אנחנו בעצם השגנו יחסית הרבה דיימונדס. טוב, בואו נראה מה עוד יש לנו להראות לכם. כאן אנחנו אספנו את כל האזור של החוות שלנו, וויץ' פארם, האמת אנחנו בנינו, אז טוב, אז בואו אני אדליק את זה כבר אחר כך. וכאן בעצם אנחנו מכינים את כל השיקויים של הוויקנס לוויליג'רס. אז יש לנו כאן את זה, ווידר סקלטון פארם, בלייז פארם, כל מיני כאלה. אז אנחנו, זה מה שאנחנו רוצים לעשות, חוות שאנחנו רוצים לעשות. כאן יש לנו את כל הסוסים והלמות וכל זה, כאן יש לנו סתם קברים כזה. זה סתם דברים כאלה לעיצוב, לא משהו מי יודע מה. אם אנחנו נבוא כאן, יש לנו את העלייה. שכאן, ואנחנו בעצם בנינו חוות ריידים, יש לנו כאן חוות איירון. כאן אנחנו רוצים לבנות חוות קרות. שאנחנו בינתיים עובדים על זה, ועכשיו יש לנו את חוות ריידים, והוספנו גם חוות פרחים וחוות וול. החוות וול, אני חייב לומר, היא ממש טובה, אוקיי? תראו, כבר התמלא הכל, כבר התמלא כל האופרים והכל, ויש כאן איזה, לא יודע, 1, 2, 3, 4, 5, 5 פול צ'ס. כאן יש לנו את החוות פרחים שהיא גם מביאה לנו ממש הרבה דברים. עכשיו די נגמר לה בון מיל, בואו נראה, כן, נגמר לה בון מיל, וזה פשוט, אנחנו לוקחים את כל הזרעים שהיא מביאה, הופכים אותם לבון מיל. אז עכשיו אני אלך דקה זריז לחוות ריידים ואני אחזור אליכם. טוב חברים, הגעתי לרייד פארם. יש לנו כאן את רייד פארם, שבעצם אנחנו באים לכאן עם בד אומן. כפי שאתם רואים עכשיו זה נפתח, יש כאן את השעון רדסטון, שהוא בערך כל דקה מפיל אותנו, ואחרי זה אנחנו עומדים כאן עם הבד אומן, זה מפיל אותנו למטה. אנחנו באים לכאן תוך כדי הרייד, זה המקום היחיד שיש לפיליג'רים להזדמן, זה שם למעלה. הם באים, נופלים, נשארים על HP 1 ואנחנו הורגים אותם, ואחרי זה כל הדברים מגיעים למערכת מיוטיבות שלנו. כאן אמרלד לקחנו הכל, אז אין כל כך הרבה דברים. יש כאן רדסטון, כל מיני כאלה, הרבה מאוד טוטמים, הרבה מאוד דברים. זה, אין בזה כלום. יותר מדי סאדלים, גם מלא שיקויים. ובעצם בחווה הזאת, אחרי שאנחנו רוצים נגיד לחזור, אז נשאר לנו האפקט של הבד אומן, ובגלל שבבייס שלנו יש ויליג'רים, אז
זה די יתחיל לעשות טרייד על הבייס. אנחנו פשוט באים, שותים את החלב וחוזרים לבייס. אז בואו דקה אני אחזור עוד פעם לבייס. טוב, אז חזרנו לבייס. אז זה כל מה שהיה בבייס. אני לא חושב שאספנו עוד כל מיני דברים בבייס, אבל כן אני רוצה להראות לכם את כל הדיימונד שעשינו. בעצם עשינו את המשחק הזה שהוא מכונת דיימונד עצמה ללכת. אני חושב שאמרתי את זה יחסית הרבה פעמים בעונה הזאת, אבל יש לנו מלא מלא דיימונד. נראה לי אנחנו הכי עשירים בשרת, באמת שאני כבר מלא דיימונד. אז בואו נלך לשופינג דיסטריט, כי גם שם השתנה הרבה מאוד דברים. אבל בואו נלך לשופינג דיסטריט. ודרך אגב יש לנו עכשיו גם מיני גיים דיסטריקט, אני חושב שראיתי את זה בפרק הראשון. אז יש בעצם מיני גיים דיסטריקט שיש בו רק משחק אחד, אז בואו נלך לשם זריד, אני רוצה לשחק שם טיפה. שמעתי שזה כזה משחק של הימורים, משהו כזה. בואו נראה. בואו נלך אליו זריז. גייז גמבלינג אייג' 18 פלוס, אוקיי. טוב, אני מכיר כבר את החוגים, צריך להכניס דיימונד בלוק אחד לכאן, אופר, ואחרי זה יש סיכוי, ואחרי זה אם זה יצא ככה בצורה הזאת, אז יצא לנו 3 דיימונד בלוק, ואנחנו הכנסנו רק אחד. אז יש כאן, טוב, בואו פשוט עכשיו בואו אנחנו נאמר, אני חושב שנאמר בערך על 6, כן, נאמר על 6, לא כזה הרבה. טוב, אז בואו נזרוק. לא, אוי לא, לגים. לא יצא לנו כלום. בואו נזרוק עוד אחד, בבקשה שהפעם יצא לנו משהו. לא. היי, יש 4? יכול לתת you win 3 down block? מה? אבל חשבתי, טוב, זה הביא לנו 4. אז אתם רואים, כבר יצאנו עם רווח דימה. אני לא ממשיך להמר, לא, דימה, בואו נאמר על עוד אחד. נחזיר את הכל. לא יצא לנו כלום, לא הרווחנו ולא הפסדנו, אבל זה היה כיף, אז ככה שאני מרוצה. טוב, אז בואו נלך מהר מהר. טוב, בואו נשען דקה. מונסטר נירביי, לא רק ענף מפלצת, אבל בואו נחזור דקה מהר. סליחה, אז בואו נחזור דקה מהר לשופינג דיסטריט. נראה לכם גם שם מה השתנה. כפי שאתם רואים, עשו כאן נדר אב, יש לנו כאן את הדיימונד פייל, האח הקטן של הדיימונד פייל הגדול. אז אם נלך מהר לשופינג דיסטריקט, אנחנו נראה את הדיימונד פייל הגדול, נצליח את החיקוי, אבל מישהו בא לדיימונד פייל ופשוט חצב אותו מבפנים. אנחנו לא יודעים מי זה היה, אבל אנחנו מנסים לבדוק מי זה היה. אז השתנה כאן הרבה מאוד דברים. רוצים חומרים שלכם, בואו נחזור פומבית מחר תרומות TNT למצליח TNT. Please do not put regular אוקיי. זה הם רוצים סמוץ קוורץ לרחובות, הוא פשוט רמו קוורץ רגיל. טוב, בואו נראה. כאן הוספנו, אנחנו בנינו את הלוח יום ההולדת, וילד בשם וולפו פשוט בא ושם את הפרצוף שלו על זה. זה בעצם הפה שלו, אני חושב שזה מצחיק כזה, כי הוא גם עוגה בסקין שלו. אז יש לנו כאן את הימי הולדת, אני לא בטוח שכולם רוצים לראות שתראו את הימי הולדת שלהם, אז אני לא אראה את זה. הוספנו בעצם שמות לרחובות, והמודעה שראיתם זה אם אתם רוצים שהרחוב ייקרא על שם טופ טווינס או משהו כזה, אז אתם יכולים לקנות רחוב. כאן יש לנו את האתר בנייה, שזה בעצם חנות של יואב ואיתמר. אז הם בנו כאן כזה אתר בנייה כזה, לא יודע איך להסביר את זה, והם מוכרים כאן את השירותי בנייה, אתם יכולים להביא להם דיימונד והם יבנו לכם. אז המשכנו כאן טיפה את השבילים, יש כאן שביל על המים ועוד כל מיני שבילים. יש כאן את החנויות, את הסקוויד שופ, אני לא בטוח שאתם מכירים. אז יש לנו כאן את הסקוויד שופ,
של וולפו, הוא מוכר כאן איינקסק, נראה שאני אפתור כאן עכשיו, אז הוא מוכר כאן איינקסטה, סק, לא יודע איך אומרים את זה. כאן הוא מציע גם את עצמו לניסויים, חנות איירון אני מניח שאתם מכירים, עוד כמה חנויות, וכאן, וואו, מה זה? מה זה את זה? אני לא מכיר. וואו, זה עשוי מדיימונד. כבר נראה טוב. מה זה? מה זה אמור להיות? אני לא יודע, אין לי שמץ. אני מניח שאני לא אמור להיכנס לכאן עכשיו. ולאין כאן שלטים או משהו. מעניין באמת מה זה. טוב, כאן יש את החווה, את הספייד, את האקספי פארם, שזה כזה ספאונר שילד מנה, ועכשיו אם מישהו רוצה הוא יכול לשלם לו דיימונד. ושמו לה כל מוסטש בשרת, אני לא בטוח אם שמתי לב, אבל שמו לו מוסטש, גם לנו שמו מוסטש, גם לבי שמו מוסטש, גם לדיימונד שמו מוסטש. שהדיימונד זה חנות מיוחדת כזאת. היה כאן דיימונדס, לא, לא נראה לי כל דיימונדס. אז היה דיימונדס ואתה מביא לו דברים, ההפך מחנות קיצר. כאן יש לנו משהו שיבוא בקרוב. זה החנות טוטמים שלנו, שאנחנו מוכרים כאן את הטוטמים, שתי דיימונדס לאחד. כאן יש לנו גם עוד חנות שלנו, את החנות אוכל, שאנחנו מוכרים כאן גולדי קרוט, קוקיז, פאמפקין פאי וקייקס. יש כאן את החנות המתחרה לחנות הזאת, שהיא מוכרת גם גולדן קרוט, אני חייב לומר שאני ממש אוהב את המבנה של זה, באמת ממש אהבתי אותו, ומוכרים כאן את זה. כאן יש חנות עיצוב סקינים, אני מצטער שאני עושה את זה מהר, אבל אני פשוט רוצה, אתם יודעים, להמשיך. כאן יש לנו את החנות סקינים של וולפו, הוא בגלל שהוא ידע לעצב סקינים טוב, אז אתם משלמים לו והוא יבנה לכם סקין. כאן יש לנו את העוד חנות שלנו, אני מניח שאתם כבר מזהים איזה סדרה זה, זה מגרביטי פולס, זה המיסטרי שרק, אז אנחנו בעצם מוכרים כאן, אני מניח שאתם מזהים, דברים של מסתורין. אז אם אנחנו ניכנס, זה היה של פתיחה של גרביטי פולס אם לא הבנתם, אז אנחנו מוכרים כאן כל מיני דברים מסתוריים, אנדר פרלס, אנד קריסטלס, פנטום אמבר, כל מיני דברים סטוריים כאלה שאתה תמיד צריך. בוא נראה אם קנו, לא. אז יש לנו כאן את המוכר שלנו, אין לו שם כל כך, אבל שיהיה. כאן יש לנו אזור אחסון כזה, וכאן יש לנו את עליית גג. זה, אנחנו לא שומרים כאן כמעט כלום, אבל אתם יודעים, זה לעיצוב. ולמעלה יש לנו את החדר של דיפר ומייבל. חדר ממש קטן, אבל לא נורא, הם התמודדו. אז אם נמשיך את הסיור שלנו, אוי, פטוט, אפילו מוכר הוא מסתורי. טוב, אז יש לנו כאן את זה, יש לנו את האזור המכירות פומביות, ששם היו אמורים למכור את ה... איך קוראים לזה? את הרחוב, אבל לא מכרו, חייב לדעת מה זה. זה עוד עשוי מדיימונדס. אז אני כבר רוצה לדעת. אז קיצר, את זה הראיתי כבר, זה פשוט ספאונר כזה. אני לא כל כך, אני חושב שזה מחיר יחסית יקר, אבל לא יודע, אולי אנשים קנו ואולי לא. כאן יש לנו את הקניון, אני מניח שאתם מכירים כבר. אז אנחנו בעצם הולכים לעשות כאן חנויות ולהזכיר אותם, זה הולך להיות מגניב מאוד. החנות שלנו, עוד פעם עשינו כאן ריסטוק, נכסים מזמן, יש כאן זה, ובעצם זה פשוט מכונת דיימונדס, כפי שאתם רואים עכשיו אין סטוק, זה לא נורא, והעברנו כאן גם את האנדר צ'סט שופ לבקטת המסתורין, כי אתם יודעים אנדר צ'סט זה כזה מסתורי. טוב, אז בואו נחזור מהר, יודעים מה? הבטחתי לכם בפרק הראשון שאני אעשה סיור בכל הבייסים, אז אני עכשיו אעשה לכם זריז מאוד סיור. אני אלך לבייס הראשון שהוא של איתמר ויואב. אז אם אנחנו נלך מהר לבייס שלהם, הבייס שלהם הוא בייס יחסית גדול עם יחסית הרבה חוות,
אז יש לנו כאן את חוות איירון שלהם, הסם שלהם שאפילו עליו שמו מוסטש. אוי, זה דרך אגב המוסטש של ילד בשם איתמר, שהוא גם לא מבין למה הוא עושה את זה. יכול להיות שזה לא הסם שלהם, לא יודע, לא בטוח. כאן יש עוד הסם, כאן יש עוד הסם והדבורים שלהם, אני לא אכנס לשם. בייס יחסית גדול, זה מה שיש שם קבר, בואו נלך לשם. גרנדלג, גריי, אוקיי, אני מניח שזה הקבר של הכלב שלהם. יש להם כאן את זה, חוות קקטוסים, לא דברים מאוד מיוחדים, אז בואו נקפוץ לבייס הבא. טוב, הגענו לבייס הבא, שהוא בעצם בייס של ילדה בשם נועה וילדה בשם, לא זוכר. אז קיצר, יש להם כאן בייס, בייס בסדר, הם בנו כאן בית על עץ, אני רואה כל מיני דברים, מאוד מגניב. יש להם כאן עוד בית שאני רואה או שפצצו להם אותו או שהם משפרות אותו, אני לא בטוח. אז יש להם כאן את זה, בסדר, זה לא זה, אבל זה בסדר, כי הם לא משחקות הרבה זמן בשרת, הם משחקות את זה 5 ימים וזה אחלה 5 ימים. אז אם אנחנו נגיע, נמשיך לבייסים הבאים, יש לנו עוד בייסים, שם אני רואה שיש משהו, נראה לי זה ה-XP farm שם, לא בטוח, בואו נראה. לא, בואו נראה מה זה, אני לא כל כך זוכר מה זה. זה נראה כמו בייס. אוקיי, זה הבייס של ילד בשם טל, יש לו כאן את הבייס שלו, זה כזה נחמד, יש לו כאן את הפרות ואת הצ'יקנס, כל מיני כאלה, יש לו כאן גם הרבה צוות, ויש לו כאן את הדבר הזה שכאילו אתה בתוך הנדר, אבל עכשיו יצאת מהנדר. זה כאן, איך פעם אני בטוח. כן, pay to diamond at the shop for 10 minutes. אני מניח שאני יכול להיכנס בלי לשלם, ואני פשוט להרוג את הספיידרים. אני רוצה להראות לכם את זה. אז יש לנו כאן את הידה הזאת, וואה, עוברים בתוך המים, ושזה כאן, שזה מוביל, אני אשאר לאזור של, כן, לספאונר של ספיידרים, ואחרי זה הורגים אותם. זה הראש של טל. אז יש כאן פשוט את זה, משום אנדר צ'סט. העלייה לא הכי נוחה, אני מניח שאם היה עלייה יותר נוחה אז אולי היו קונים יותר, אבל כל אחד ואיך שהוא רוצה להסתדר. טוב, אז אם אנחנו נחזור עכשיו, יש לנו עוד כל מיני דברים, וכן, הוא פשוט עשה שלטים כדי שיראו שזה היה קצת בפעם מי שקונה את החנות שלו. כאן יש לנו את הבייס של איפה איתמר, איפה פרן בנפורם בייס. טוב, אתם יודעים, סבן לאיתמר. טוב, אז יש לנו כאן עכשיו את הבייס שלו, הוא שיטח את הבייס כי הוא רוצה לעשות כאן משהו אחר, אני לא בטוח מה. אז יש לו כאן את הסופר פופ, היי, זה השלקר שלנו. יש לו כאן כל מיני דברים לשטח את הבייס, אני לא אחתת לו כאן, אבל פשוט היה לו כאן בייס יחסית מכוער והוא שיפר אותו, הוא פשוט שיטח הכל עם עזרה של יואב, נראה לי הוא שילם לו. אז השופינג דיסטריקט, אני רואה שיש כאן שביל, אני לא יודע למה הוא מוביל, הוא נראה דקה. זה שביל מאורק ולא מג'אנגל, והוא מוביל ל... שום מקום. כן, פשוט לאמצע אושן, לא יודע למה, כנראה רוצים לבנות כאן איזה חווה או משהו. עכשיו אם אנחנו נמשיך, יש כאן עוד פורטל, נראה לי זה חוות קריפרים, אני לא בטוח, של וולפו. בואו נראה לכם מה זה.
זה חוות קריפרים נראה לי. הוא רוצה לבנות כאן חוות קריפרים, אז זה הולך להיות, כאילו חוות קריפרים תמיד צריך בשביל פיירווקס. אבל זה טיפה התחלנו בעסק, כמובן ששם היה עוד פורטל. טוב, ובואו נמשיך. כאן יש את הבייס שלו, של וולפו. GGRG, בן פרום בייס, 64 דיימונד. אני רואה שכולם עושים בנים אחד לשני מהבייס. כנראה יואב בא וחיטט לו בדברים או משהו, או לקח לו דברים. אז יש כאן את הבייס של וולפו, הוא בעיקר מתעסק עם וילג'רים, יש לו כאן הרבה וילג'רים. אז יש לו כאן את זה, אני לא חושב שיש עוד משהו כאן. יש לו הרבה שלקירים. כן, נראה לי זה השלקירים, כן, מגה ג'ק פוינט. נראה לי זה, כן. זה הדברים שאנחנו מביאים. הנה זה, עם וונדר אביליטי, לולולולו. כן, זה השלקירים ש... מה... זה שלנו. יש לו קונות כל מיני דברים, טוטם ומופנדיינג, נראה לי קונם איתנו. טוב, בואו... טוב, לא נראה לי יש לו קונות משהו בבייס. אחלה בייס, יש לו אחלה אזור וויליג'רים. מה זה הבית הזה מקובלסטון? זה נראה לי הייתי בו אי פעם. הוא עושה כאן את המוקנסים לוויליג'רים. כאן יש לו פשוט בקטה. כן, נראה לי פשוט בקטה. טוב, לא משהו מיוחד, חוות אקס ומשהו. החוות האלה זה החוות הכי פשוטות לעשות, יש לו כאן רק תרגולת אחת, לא. צריך פשוט לשים צ'יקנס ואגס, לא כזו בעיה. יש לו כאן משהו לקח קרוץ. אז אחלה אזור וויליג'רים, יש לו כאן וויליג'רים נראה לי ממש טובים. אפישנסי, אינפיניטי ולאק אוף דה סי. הרבה פארמרים, מנדינג וריפטט. טוב, אחלה. אני בעצם עכשיו רוצה להראות לכם עוד פעם את האזור וילג'רים שלנו, כדי להראות לכם באיזה מחיר הוילג'רים שלנו מוכרים. כאן דרך אגב יש את הירידה לנדר הרגיל, כי אנחנו מעל הנדר. אז אם אנחנו רוצים נגיד להשיג ביקון או משהו, אנחנו צריכים לרדת השם יש את זה. בהחלט כל איזה שתי בייסים יש ירידה. דרך אגב, אנחנו רוצים אולי להעביר את הוויליג'ר פארם ללמטה, כדי שיהיה לנו יותר נוח להעביר את הוויליג'רים, אבל לא בטוח שאנחנו נעשה את זה. וכאן, אתם כבר מכירים את האזור הזה, אני הראיתי אותו בתחילת הפרק. ואם אנחנו רוצים נגיד, בואו נראה וויליג'ר שלא אצלנו, אוקיי, כאן אין. נגיד ה-Efficiency. אז אם אנחנו רוצים שהוא ימכור לנו ביותר זול, אנחנו לוחצים על הכפתור. עוד דקה נעבור. אז אנחנו לוחצים על הכפתור, הוא מפעיל פאוור דרייל. צריך לוודא שזה ככה. הוא בא נוסע, נופל לכאן, הזומבי הורג אותו, ואחרי זה אנחנו מצילים אותו והכל טוב. וכן, זהו נראה לי לפרק של היום. אני לא בטוח ש... כאילו, אני בטוח יש עוד, ואני פשוט לא זוכר להראות לכם את זה. אז זה היה הפרק להיום. אני מקווה מאוד ש... דרך אגב, יש לנו כאן את המערכת מיון האוטומטית. אנחנו צריכים להוסיף לכאן את הפילטרים, אבל אנחנו בעתיד נעשה את זה. אני אומר לה הכל בעתיד, לא נראה לי בטוח נעשה את זה. יש לנו כאן to-do list שאין לנו כל כך מה לעשות איתה. המפה אתם מכירים אותה, ודרך אגב יש לנו כאן את הברקוד הענקי, שאם אתם לא יודעים מה זה, אנחנו פשוט חצבנו מלא סנד וזה יצר כזה ברקוד, נראה ממש מגניב, זה אפילו לא היה בכוונה. אז זה היה הפרק להיום, אני מקווה מאוד שנהנתם. אם נהנתם, אתם יודעים מה לעשות. אני ממש ממליץ לכם לעקוב אחרי האינסטגרם שלנו ולהיכנס לשרת הדיסקורד שלנו, יש שם הרבה מאוד דברים ועדכונים. אז זה היה הפרק להיום, מקווה מאוד שאהבתם, אני הייתי טופ טווינס, אתם הייתם אתם, נתראה בפרק הבא, ויאללה, ביי!